חזרנו לכם אחרי האיומים בשביתה. אחד בספטמבר הגיע, ושניים וחצי מיליון תלמידים, ביסודי, בתיכונים, חזרו לבתי הספר, הלימודים נפתחו כרגיל. אבל האם ההסכם בין המורים לאוצר באמת נושא בחובו, בחובו בשורה לתלמידים, למורים, איתנו, מי שהייתה מנכ"לית משרד החינוך, מיכל כהן, ערב טוב. ערב טוב. אז ההסכם הזה באמת מביא לסיום השביתה. השאלה אם הוא מצליח באמת לטפל כאן בסוגיות הליבה, בבעיות שאנחנו יודעים שמלוות את המערכת כבר הרבה זמן. זה עוד הסכם שכר, שבהחלט uh, המתח שנוצר סביב פתיחת שנת לימודים, כמו כל פעם מחדש, שמתיר uh, את המערכת בסימן שאלה, ולכן כולם uh, נורא מרותקים. אני לא חושבת שיש פה עזרת על, אבל בהחלט יש כיוונים נכונים של תגמול הולם למורים צעירים, שכר יותר הוגן. האם זה יפתור את כל בעיות המערכת? לא. האם זה יפתור את כל בעיות ההוראה והמורים, ואיכות המורים, והיחס של ההורים למורים, ומעמד המורים? ממש לא. אבל אפשר לא. לומר שהנושא הזה של שכר המורים ירד מהפרק, הוא נפטר? ממש לא, ממש לא. הוא, הוא נפטר ל, להסכם השכר הזה בעוד חמש שנים, התפתח שוב. אה, היו כבר קפיצות עם אופק חדש ועוז לתמורה, קפיצות, קפיצות של 30 וגם 36 אחוזים בשכר. זה עדיין לא שכר מסגיע. מה הבעיות אה, במהות, או באמת בעיות יותר רציניות, שכן היו אולי צריכות להיות חלק מההסכם הזה ולא... הנושא של זה... אה, באמת, אה, הנושא של... אה, אה, תנאי ההעסקה של המורים, הנושא של החופשות שהוא צעד ראשון ומבורך, הנושא של מורים והחוזה של המורים, היכולת להעסיק מורים בחוזים אישיים, כל הדברים האלה. נושא של הכשרת המורים. אני חושבת שהגיעה העת לטפל בסוגיית המורים לאורך זמן, מכיוון שיש ממשלות מתחלפות, כולם רוצים לעשות טוב, אבל בדרך כלל זה מתכנס להסכם שכר, ואנחנו חושבים שהסיפור של המורים הוא הרבה יותר מורכב לאורך שנים, צריך ליצור כן. פלטפורמה שתטפל בסוגיית המורים לאורך זמן. אנחנו מטפלים כאן הרבה בתוכנית ביוקר המחיה, על כל מה שמשתמע מזה, וצריך לומר שגם המשבר במערכת החינוך פוגע בצורה לא שוויונית בסוף בילדים. משבר הקורונה פגש את מערכת החינוך, והשכבות החלשות נחלשו יותר, וגם פה אנחנו רואים שיוקר המחיה פוגע בילדים, במשפחות שהפרוטה לא נמצאת בכיסם. לכן צריך באמת לתת יותר למי שזקוק. הכל צריך להיות דיפרנציאלי ולא יכול להיות חד לכולם. אוקיי. מיכל כהן, תודה רבה לך שבאת אלינו. תודה.